בדלת ברזל ענקית, מסתתרת מנהרה בת 70 שנים, חצובה בצל ההר. אני כל פעם שאני עובר פה, אני מסתכל על התמונות, אני אומר לך, אני מתרגש. כאן נמצא אחד האתרים האסטרטגיים השמורים במדינת ישראל. אנחנו יורדים במנהרות חצובות בסלע שבהר, לעומק 30 מטרים מתחת לפני האדמה. מה שאנחנו רואים פה את המגוף הראשי, שני המגופים הראשיים של יחידה ג' הברז של המדינה. הברז של המדינה. למעשה פה רואים את המגוף הראשי. שלוש משאבות עצומות שואבות 24 שעות ביממה את מי הכנרת אל המוביל הארצי. סנטימטר בכנרת, 1.6 מיליון קוב. זאת אומרת, אם אני שואב 900 אלף ביממה, אני שואב קצת יותר מחצי סנטימטר ביום. מכאן מועלים המים במעלה הרי הגליל בלחץ אדיר של 30 אטמוספרות לגובה 250 מטרים אל התעלה של המוביל הארצי. אתר ספיר נבנה בראשית שנות ה-50. זו נקודת השאיבה מהכנרת לרחבי הארץ. המשאבות נמצאות במסתור חצוב בצל ההר כדי למנוע מהסורים להפציץ אותן. הכל כאן נותר כמעט כפי שהיה כשהמדינה הייתה בחיתוליה. אני אנסה להמחיש לכם את העוצמה של המפעל ההנדסי הזה באמצעות המנהרה הזאת. אורכה כ-100 מטרים, הרוחב כ-3 מטרים והגובה 2.5 מטרים. וכל יהודה הוא בעצם להשיב את המים מהמתקנים, מהמשאבות למעלה, בחזרה אל הכנרת, במקרה של תקלה והצפה של חדר המשאבות. כאן רשת בית, כל ישראל מירושלים, בוקר טוב, השעה 8. מפלס הכנרת עלה מאתמול עוד בשני סנטימטרים. הדיווחים היומיים על סנטימטר לכאן או לשם הפכו חלק משגרת חיינו. אבל זה הרגע לספר שמפלס הכנרת הוא בכלל קו שמנוהל בדקדקנות בידי האנשים האלה. במידה מסוימת אתה צודק. יש לנו פה את האמבטיה שהולכת ומתמלאת. אנחנו רוצים שתגיע למפלס המקסימלי האפשרי, אבל לא שתעבור אותו, כי אז המשמעות היא הצפה בטבריה. וכדי למנוע את זה, אנחנו שואבים את המים במידת האפשר. בשבועות האחרונים שואבים כאן כל טיפה במרץ. פעולת מתקני ההתפלה הוא עתה. המטרה היא למלא כמה שיותר את המאגרים במרכז הארץ. למעשה הגיגית ששמה כנרת מתרוקנת מדי רגע. לכן המפלס עולה במתינות גם לאחר ימי סערה. אנחנו לא רוצים או מעדיפים שלא לפתוח את סכר דגניה, מהסיבה הפשוטה שעלות מי כנרת הרבה יותר זולה מעלות מים מותפלים. נסו לכתוב בגוגל סכר דגניה. החיפושים יובילו אתכם מיד לפתיחת הסכר. אנשים אומרים יאללה תפתח, יאללה תפתח, וזה יהיה נעים לראות את שצף המים מדרום לסכר דגניה, אבל בסופו של דבר זה לא מועיל הרבה. זה לא יועיל לשיקום של ים המלח, זה גם לא מועיל הרבה לבתי הגידול לאורך הירדן, וזה פשוט בזבוז כסף. ולכן כל זמן שאפשר לנצל את המים להפקה ולספק אותם לצרכנים, אנחנו מעדיפים. בחברת מקורות פיתחו מודל לחיזוי כמות המים שתיכנס בעתיד אל המאגר הלאומי. התחזיות שלנו הם כרגע שאנחנו, אפשר להגיד, על הקסקס. בעיקרון אנחנו כנראה נגיע קרוב מאוד, בצמוד מאוד לקו האדום העליון, ובהחלט ייתכן שאירוע אפילו קל לקראת סוף החורף יביא אותנו לפתיחה מסוימת של סכר דגניה בכמויות קטנות. אנחנו צריכים לזכור שחודש מרץ הוא חודש שבדרך כלל יורדים בו הרבה גשמים. אז אנחנו עוקבים אחרי זה יום-יום, מסתכלים 10 ימים קדימה ומקבלים את ההחלטות. ייפתח או לא, עכשיו גם אתם יודעים שלא הכל תלוי בחסדי הטבע. ובתוך השינויים האקלימיים נותר לנו ליהנות ממראה של כנרת מלאה בשקיעה. זה בוודאות, לא בשליטה של אף אחד.